זה כרגע לא משנה אם אני אעשה איזשהו אפלוראז' מלא או אפלוראז' חלקי. אני אשחק עם הדברים. תכלס מה שאני רוצה לעבוד, אני רוצה לעבוד חצי חצי בעצם. זאת אומרת, חצי של השוק, אני אעשה שוק ואז אני אעשה ירך. אז כמובן יש לי עבודה עם הכיוון, מה שאנחנו מכירים, איזשהו קצת אפלוראז'. יש לי עבודה נגד כיוון הסיבים. אני יכול קצת לשחק, תראו, אני עושה איזה של תנועתיות, אני מגלגל את הרגל שלה, קצת מטלטל, עובד. יש לי איזושהי עבודת קרוס פייבר. כרגע מתחיל לדין איתה, כי אני מרגיש פה שמאוד תפוס. עכשיו תראו, כשאני עובד ככה, הרגל קצת גולשת לי. לפעמים זה קצת מציק ומעיק. מקבע? זה עובד. עובר לצד נגדי. עושה את הצד השני. עכשיו לוקח בחשבון שאני יכול לעשות גם איזשהו קרוס פייבר, דרך אגב, מהכיוון ההפוך. לא רק מהגסטרו לכיוון הסולאוס, אלא גם מהסולאוס לכיוון הגסטרו. כן. גם פה אני אעבוד, אני כופף מצדדים, אבל אני אעשה את זה כשאני עובד, אני עושה את זה יותר מסודר, אני פשוט רוצה בגלל שיעורים במצלמה. פה אני פשוט נכנס על החיבור של בין הסולאוס והגסטרוקנמיוס. ממש נכנס בין החיבורים. ואני יכול מפה להרים את השריר. חבר'ה, זה מאוד לא נעים. אני פשוט מרים את השריר, אני מרים את החיבור של בין הגסטרו לסולאוס. מרים אותו. תודה, חמודים. חברים שלי. רינזנו לה. שאני נראה לכם בצדקות? עכשיו חבר'ה, היתרון של הטלטול זה שאני נותן פה עבודה עם איזושהי תנועתיות, זה קצת עוזר לשחרר את השריר, להרפות אותו. עוד דבר שהוא נפלא, אני מרגיש פה את הטריגרים, ואני פשוט סוגר, נותן איזשהו קלינץ'. אני פשוט מחפש את הטריגרים ונכנס, נכנס. אני מרגיש שהתאמצתי מדי, אני יכול לעבוד עם המרפק. אני פשוט עובד עם מרפק יחסית רחב בשביל לא להכניס איזושהי נקודה חזקה. אני ארצה טיפה, אני יכול להכניס את המרפק בשביל לי יותר נוח לעבוד. יש לי פה עבודה שאני עושה עם אקטיבציות. לוקח את הרגל, נשען. עכשיו תראו, אם לא תדביקו את הרגל בדורסי, זה כל הזמן יברח לכם. זאת אומרת שאם אתם תתחילו לעשות את זה וזה נופל, לא תצליחו לקבע את הרגל בתוך הדורסי, זה לא יעבוד. ואז פשוט מתכופף ועובד. אוקיי? לגברים שבינינו יהיה יותר נוח לשים את הרגל על החזה ולעשות את זה. לנשים שבינינו קצת יותר בעייתי, ואני אניח את זה על הרגל, על הבטן. זה אפרופו עמק הטנטרה. עכשיו ככה, תראו, לפעמים אני מרגיש שאני קצת צריך לפסק את הרגליים.
בשביל שלא יהיה לי איזושהי תחושה של, למטופלת תחושה של, אוקיי, כי עכשיו זה הרבה יותר נוח לי. נכון, אבל זה לא נעים לעשות את זה. אז אחד הדברים שאני פשוט עושה, אני לוקח, קצת זורק. לא, לאט לאט, הוא אומר, בגילוגים. ראיתם? אני משחק עם זה, ואז עובד. עכשיו אני יכול לעשות דרך אגב את האקטיבציות האלה, פשוט לבקש ממנה שתעשה פוינט ופלקס, בדיוק, ואני עושה את זה אקטיבציות עם קרוס פייברס, אוקיי? או לחלופין אני יכול לקבע את הנקודות שאני רוצה למצוא, מוצא נקודה, מתקבע עליה ומבקש לעשות פוינט ופלקס, פוינט ופלקס, אוקיי? לא. עוד דבר שיש לי מפה זה עבודה לתוך גיד אכילס. אז אני יכול לעבוד עם אקטיבציות לתוך הגיד. מי שגבוה יכול להתענג גם על המצב הזה. אני פשוט מפתל את זה. יש לנו? מצוין. אתם זוכרים שהאוריג'ן הוא פה. והאינסרשן של האמסטרינג הוא פה. תזכרו את זה כי אנחנו תכף נעשה את זה. כי מה שעכשיו אני רוצה לעשות, אני רוצה קצת לרכך ולהכין פה את האזור לעבודה. ובשלב מסוים מה שאני אעשה, אני אעבוד קצת על אוריג'נים ואינסרשנים. ואז אני עובד קצת עם האמה, מטלטל את הרגל, מחליק. אני יכול לעבוד פה עם אקטיבציות, בין אם אני עושה או בין אם היא תעשה את האקטיבציות. היתרון של האקטיבציות שזה עוזר לשחרר יותר טוב. דבר נוסף שנוקח בחשבון, שלפעמים כשהשריר תפוס פה הוא מתוח, זה כואב להם. קיצרתי אוריג'ן אינסרשן, הורדתי את המתח, אורך מתח, אני אוכל להיכנס יותר לעומק. אוקיי? תשחרר את הרגל יקירתי. כואב. בסדר. ואז יש לי מפה איזשהו קרוס פייברס שאני אעבוד פה לתוך הסמי. אני יכול לגלגל את הרגל ואז להיכנס לבייספס. לא נתן אמיתי, מרגיש פה מה קורה בגידים. כן. אתה מגיע לסמי, באזור של האינסרשן, אני מגיע קצת לגידים שלו. מפה אני יכול להגיע לגידים של הסמי, זה הסמי שם, זה של הבייספס. נכנס. תראו, האוריג'ן של עמית, עכשיו אני יודעת למה. קשה. הכל מאהבה. את הבנת אותי, אני. לא הבנתי מה היה. תראו, אני הבנתי. האיסקיאל טוברוסטי זה האוריג'ן של ההמסטרינג.
לכן, אתם ממש תרגישו פה את החיבור של הטוסון, של הישבן. אני עובד ואני נכנס. כמון. את יודעת שהוא מצלם את זה. לא יודעים מי זה. כבר לא נקרא רייש. רשע, אתה מרשע. אופן פשוט נכנס. וזה עוד היה חלקים הנחמדים. עכשיו תראו, אני צריך לעבוד פה קצת לחמם יותר. כשאני עכשיו אתחיל לרצות להיכנס לתוך הגידים של הגסטרוקנמיוס, אוקיי? אני צריך כמובן לחמם את זה יותר בשביל שאני אוכל להיכנס לגידים של הגסטרוקנמיוס, כי אני בדרך פה גם קוטש את הגידים של ההמסטרינג. קוטש זו מילה. קוטש זו מילה מעניינת. כי אני לדרך גם עובר פה על הגידים של ההמסטרינג. ואז ממש כשאני רוצה לחבר פה עבודה לתוך ההמסטרינג, לתוך האינסרשן, אוקיי? תדליק עוד מזגן. אתה מתקרב? לא, פשוט גז לחפון. אתה רוצה לסדר אותו? זה קרת עם ג'לטין? מה? לא רצוי לרכך את המגע שם? אני אומר, אני מרקה, אני צריך לתת לזה יותר זמן, חבר'ה, אני עושה הדגמה, זה זריז. אבל אני מרכך את זה עוד יותר, ואז אני יכול למצוא פה ולהיכנס. עכשיו אין לי פה, אני לא עושה שום עבודה שהיא אגרסיבית, אני פשוט נכנס פה לתוך הנקודה. הגידים הם פשוט פחות אלסטיים. עכשיו השחרור שלהם יהיה יותר משמעותי מבחינת התחושה הסופית, ולכן העבודה היא לא נעימה. אוקיי? יפה. אני יכול מפה לקחת, לסובב ולהזיז. ואז נכנס. בטח בטנסור? אתם שני רשעים. עובד. הרשעים ירוס העבודה. השבוע הבא אני פה. אני עובד על החיבור שבין הרקטוס פמוריס לבין האיליוטיביאל בין טנסור פאשיה לטה. קצת מרכך את העניינים פה. מאוד. אתה יכול לקחת את שנייה לתרגמן עם האלה? אתה יכול לראות איפה פרפוני? פה. אנחנו נדבר עליו שבוע הבא בישמן. אוקיי? עכשיו תראו, אני נותן פה תמיכה לרגל, כי רוב האנשים לא מספיק גמישים וזה כמובן יעוף. אז יש לי כמובן איזושהי תמיכה לרגל חבר'ה, ואז שוב, אני עובד פה על כל החיבורים של האזור של הטנסור פאשיה לטה. אני מתחיל עם הקוואד, עם וסטוס מלטרלי. טנסור פאשיה לטה. איליוטיביאל בין. זה הקו הלבן הזה שתמיד רואים פה איזשהו כזה פס אצל אנשים ברגליים. ובכל זאת הוא מאוד מאוד כואב שם. כי זה בעיקר גיד מאוד גדול, הפאשיה לטה, חיבור, רקמת חיבור, פחות אלסטי, פאשיה שם. עכשיו אני יכול לעשות את זה גם חבר'ה עם אקטיבציה, זאת אומרת בזמן העבודה עכשיו זה גם אומר שכשאתה שוכבת על הצד, זה הדרך שהייתי מטפל פה, אוקיי? מה שנצא שתעשים, תראותי? תשכבי רגע על הצד. של מי המיטה הזו? לא,
מבסוט מזה שהבאת... לא ציפיתי. פיצית. אבל... אני עכשיו מקצר תהליכים, אני לא עושה את כל הקריות וזה, אבל במידה ומישהו שוכב על הצד, יש לי מפה שוב את כל העבודה, אני נכנס ואני יכול לעשות את כל העבודה של ההגמשה, את כל הערכה, את כל העבודה עם האקטיבציות, את כל הקרוס פייברס, לוקח מפה אליי, אוקיי? אני עושה את זה בחצי שנייה, כי זה ברור. זאת אומרת, מה שעשינו מקודם, מה זה? לא, כי אני לא נכנס עכשיו, אני רק סתם מחליק ידיים, אני לא עושה כלום, אבל אם הייתי מתחיל מפה למצוא את הנקודה ולהרים, ואז אני מכניס פה אקטיבציה, אני רק עכשיו עשיתי את זה. ואז אני לוקח בחשבון שיש לי מפה, אוקיי? אני עובד מתחת למגרת, אני רוצה שאתם תראו מה אני עושה. אוקיי, שוב, את כל הכניסות פה, את כל הקרוס פייברס, מושך אליי את כל הבייספס. נכנס. זה יותר אפקטיבי מהצד. זה נראה ככה. עכשיו אני מטפלת באורלי, סתם דוגמה, ולא היה נוח לשכב על הבטן, כי כואב, כי זה, הנה אחלה פתרון. לא, מבחינת איך שעושים את השריר, זה נראה כאילו הגישה היא קצת שונה. זה לא כזה משנה. מה שבעיקר משנה זה יכול להיות מהנוחות של המטופל, איך שנוח לו לשכב. אוקיי? כן. ואז בעצם, אוקיי, ושוב, יש לי מפה את כל הכניסות, להתחיל להרגיש את כל האיסחיאל טוברוסיטי, אוקיי? יפה. מה שאני עושה, עכשיו לשכב על הגב. לא, תשאיר את על הגב? כן, על הגב. עכשיו תראו, מטופל שוכב על הגב, כי אני לא יודע, כי לא נוח על הצד, כי אי אפשר על הצד, כי הוא לא אמר בסד, לא יודע מה, לא שוכב, שוכבים על הגב, ככה. כל העבודה של הגסטרו נכנס מפה, יש לי את כל הפתיחות, אוקיי? אני יכול לתת את כל התפיסות כמו שעשיתי מקודם, פשוט לתפוס את השריר, להרגיש אותו, לחפש טריגרים, להישאר עליהם, אוקיי? לעבוד מפה עם כל הפיתולים של גיד אכילס, לחפש ממש את כל הכניסות של טופ הסולאוס, אוקיי? להרגיש את החיבורים של ההמסטרינג, להרגיש את החיבורים, את האוריג'נים. אני נכנס לכל האוריג'ן, לחפש את כל האוריג'נים של הגסטרו. עכשיו אני יכול להגיד לכם, תראו, אני לא עושה את זה, זה מיותר לגמרי, אבל אלא אם כן, שוב, זה איזשהו מצב שאני לא יודע למה, אבל הגענו למצב הזה. אם אני צריך לעבוד על המסטרינג שהיא שוכבת על הגב, חבר'ה, אז יש לי פתרון, אני יכול לעשות את זה, אוקיי? אני יכול לעבוד על ההמסטרינג גם מהמנח הזה. אני מאוד נמנע מזה. למה? הוא גם לא נוח והוא גם לא נותן תחושה אינטימית טובה. כי מה שאני יכול לעשות מפה, דרך אגב, אני יכול לעשות איתה בהמון אקטיבציות, זה תעשי אקסטנד של הדרך. בדיוק. ופלקס, אקסטנד ופלקס. אוקיי? שזה שוב, זה דבר נחמד מאוד, זה שוב פלקס, טוב מאוד, ואקסטנד. אני עובד על הרגל תוך כדי התארכות. אוקיי? שזה משהו שניתן לעשות, אני באופן אישי לא אוהב אותו, הוא מאוד מסורבל, אבל אפשרי. אוקיי? יפה. טוב, עכשיו אני ארצה כן איזושהי כרית אחת לערך, בבקשה. אוקיי. עכשיו תראו, ככה. בגדול כשהמטופל שוכב, אז יש לי כרית מתחת לירך. כמו
שאנחנו מכירים. אבל כשאני אעבוד מתחת לברך, אני ארצה להוציא את הכרית כי הפתלה תהיה לי יחסית תקועה. זאת אומרת, אצלה זה עוד זז, אבל אתם תראו שיחסית ברגע שהברך קצת תקופה, אצלי למשל הפתלה בכלל לא זזה. כשמיישרים, אז הפתלה כן רוקדת. אצל כולם, חבר'ה, הפתלה, כשאתם מיישרים את הרגל, למה? כי הקוואד משוחרר, קוואד קצר. כשאתם מעריכים אותו, הקוואד נמתח, אתם עושים פלקס, הקוואד מתארך. אוקיי? יפה. מה היה לנו? היה לי איזשהו אפלורז' קצת. שוב, אני מתחיל לעבוד עם כיוון הסיבים. עובד. יש לי קצת נגד הכיוון. מחליק. חבר'ה, המון עבודה עם אמות, זה עושה מצוין. שימו לב עכשיו, כשאני עובד עם האמה, אני עובד עם המידלדל. אני לא עובד עם העצם. אני לא עובד עם העצם, אני עובד עם המידלדל פה, עם הרח, עם השריר. אוקיי? העצם עלולה להיות ממש כמו סכין, כמו להב. לכן, אני עובד עם האמה, לרכך. עכשיו שימו לב, אחרי זה אני אוכל בשלב מסוים נגיד קצת להכניס את העצם, אבל זה לא נכנס לעומק, אני יותר רך עם התנועה. וגם כשאני עובד, אין לי את זה חבר'ה, שקרו את היד. אוקיי? כל הזמן זז עם הגוף. אנשים יקרים, החיבור של הווסטוס לטרליס, באזור של הטנסטרופה שלת, אלה אזורים מאוד מאוד רגישים. תכניסו פה בהתחלה את העצם, הרגתם אותה, אוקיי? אז ממש אני כל הזמן עובד רך, עובד מגע מלא. אחרי זה אני יכול, אם אני רוצה להתחיל קצת להיכנס יותר לעומק, זה השלב. מחליק קצת פה את האצבעות. אני יכול להכניס פה קצת אמות. יותר לכוון את המרפק לבפנים אחר כך. כל כניסה שאני עושה פה קרוס פייברס, חבר'ה, ואני עובד פה במשקל של 4.5 גרם, אני לא מכניס פה שום עוצמה. כל כניסה נכונה פה, בזווית של החיבור עם ה-TFL, עם הטנסורפה שלתה, עם ה-IoT בן, תהפוך את זה, גם באור יום רואים כוכבים. היא רואה. ואז אני יכול לעשות איזשהו קרוס פייבר מסוים, ממש על החיבורים בין הווסטוס הלטרליס לבין ווסטוס הרקטוס פמוריס. מי מהם? גרגמל. שברפה גרגמל. שתדע חלק מהם לעשות ביפ, שלא יהיה... מאוד עצוב. אנחנו רואים אותך. לא, כי רותם מספיק. ואז ממש חבר'ה, אני נכנס פה לחחיבור של בין הווסטוס מדיאליס לרקטוס פמוריס. ממש, תרגישו פה את החיבורים. נראה לי שמרגישים, באמת רואה כוכבים. עכשיו תראו, עוד דבר שאני עושה, אוקיי? אני רוצה, הרי אמרנו שהרקטוס פמוריס עובר את האייס, הוא בעצם עובר את מפרק הערך, הוא מגיע מהאייס. מה שאני עושה, אני מניח יד על החיבור של האגן, אוקיי? אני מבקש ממנה לגרור את הרגל על המיטה. בדיוק, טוב מאוד, שוב פעם. עוד פעם. או, מצוין. מה שקורה, הרי אמרנו שהוא עושה פלקס של הירך. ואז בעצם אני מוצא אותו, אני מוצא את הגיל ואני נכנס לעבוד עליו. אני יכול לעבוד עם אקטיבציות, ואם היא לא רוצה, אז אפשר גם בלי אקטיבציות. אפשר. כי כבר מצאת.
בדיוק, לא משנה, את התנועה הייתה לדעת שנדע איפה הגיד נמצא, אני צריך שתזיז את המפרק של הערך שנמצא. ואז אני עושה עליו איזשהו פריקשן קטן. עכשיו תראו, משהו שהוא... לא, יש לי משהו יותר אטרקטיבי. עכשיו תראו. עכשיו יש דבר שהוא לא נעים. אני מודה שהוא לא נעים. תראו, הוא גם מאתגר אותנו בתור מטפלים, אני חייב לציין. זה למה מוטי לא בא. את המקח. הוציא את הפתלה החוצה. עכשיו תראו, מה שאנחנו עושים, אנחנו בנון של אלגנטיות היא נשארת עם ברך כפופה. אנחנו מטפסים על המיטה, מחזיקים את הרגליים. רק בשביל זה הוא בא. עכשיו תראו, מה שאני עושה פה, אני מרגיש את האינסרשנים של בין הווסטוס לטרליס והווסטוס מדיאליס, ואני פשוט מטעין אותו, אוקיי? עכשיו, זה לא קל לנו בתור מטופלים, כי אנחנו צריכים במהלך העבודה לנסות כמה שיותר ללחוץ ולקרב את השריר. אז אני נמצא פה, אני עובד פה. זה מה שזה עושה. זה פשוט לשרירי הבטן את זוכרת שדיברנו על השרירים? את זוכרת שדיברנו על השרירים שהם מקוצרים ומושכים? אוקיי, אצלך מה אמרנו שמקוצר? הלטרלי. הלטרלי. זאת אומרת שאצלך מה שהייתי עושה למשל, זה ממש יותר עבודה על האזור פה, להיכנס. לשחרר אותו. בדיוק, אני ממש מגיע קרוב לאינסרשן. אם הוא יושב לא טוב על הרגל שלה, אתה יושב מדויק בשביל שהרגל שלנו תתרומם. אתה מתרכז בגידים שם, נכון? אני ממש מגיע לחיבור של הגידים. תעלו את זה כשזה אתם. הפתלה היא פה. אנחנו נגיע להסביר לכם. אין מה. זה פה, אני עובד על האזורים האלה. עד נראה לי צועק. אני פשוט סוגר. הבינו. ואם לא יבינו, אנחנו נדגים להם. מדי פעם קצת מרככים. אוקיי. עידית, מספיק ליאור אמרה שהיא לא הבינה, שהיא רוצה שוב. עכשיו תראו חבר'ה, לא נחייב. את כל העבודה הזו שאני עושה עם אנשים שהם מאוד גמישים, מה שאני יכול לעשות, אתם זוכרים את זה שהרגל הייתה פה במצב של הערכה? אני יכול להיכנס ולעשות את העבודה כשהשריר מתוח. עכשיו היתרון הוא פה שהשריר הוא מאוד מאוד מוערך, ולכן הוא בהערכה, ולכן העבודה שלי היא מאוד מאוד אפקטיבית בתחושה, ביכולת שחרורית, יכולת השחרור. אבל מבחינת תחושה זה עלול להיות מאוד לא נעים למטופל, כי השריר מאוד, המיתר פה מאוד מתוח. אוקיי? אחד עוד טיפה. אני מבטיח שכשאני אגיע אליך נחץ עוד טיפה. אני אשאיר את העבודה על הפתלה בסוף, כי צריך להוציא את הכרית. עכשיו תראו חבר'ה, השלב הבא שאני עושה, יש לי עבודה. אני כבר יודעת מה המצב שלו. זה הלונגוס או הגרזי? נכנס עבודה לטיביאליס אנטריור. עכשיו תראו, על הטיביאליס אנטריור פעם לימדו שכל הזמן, יש לי את העבודה עם הכיוון, הרי אמרנו, ויש לי עבודה נגד הכיוון. עכשיו תראו, פעם כל הזמן חשבו שהעבודה לתוך הטיביאליס, ממש בגלל שזה האוריג'ן פה, אמרתי לכם, הוא לא אוריג'ן חד כמו גיד, הוא לא ממש אוריג'ן חזק, אז בהתחלה כל הזמן חשבו שצריך לעבוד בצורה הזו ולפתוח, להעריך אותו. היום מבינים שזה לא נכון, זה לא לעשות איזה שהם קרעים מיקרוסקופיים, אנחנו לא רוצים. היום העבודה היא כל הזמן בקרוס פייברס, היא לכיוון הטיביה, היא מהלטרל למדיאל ולא ההפך. רק. ועוד עבודה נפלאה שאנחנו יכולים לעשות זה פלוס אקטיבציות. אוקיי? עוד עבודה שהיא חשובה, יש לנו את הפרונאוס. אוקיי? לוקח, מרגיש פה את האוריג'ן עם העצם, נכון, את צודקת, זה לא כיף.
אני עושה קצת אקטיבציות. אוקיי? שוב, ממש, תרגישו פה את השריר, את האוריג'ן פשוט, ואז אני יכול ללכת לכל אורך השריר, קצת להרים אותו, לפרונאוס. מה המטרה של זה? באמת, אני שואלת עכשיו. למה? כי זה גם, זה שריר שעובד עם המון עומס. הוא כל הזמן עובד בזמן ההליכה, השריר הזה. כשמתחסים, זה באמת... לא, באמת, לא משנה של לגמרי. בנקעים הוא מתארך. ואחרי שככה היינו נחמדים... זה שריר של נקעים כשהוא מתארך, אז הוא נקרא, סליחה, מה שלא? אם שהוא מתארך, אז יש נקע, למה אנחנו יכולים עליו להאריך אותה, להאריך אותה? זה לא קשור, מה שהוא ייפגע בנקע בין היתר, מה שקשור זה רצועות, אלה שיחזיקו בעיקר את המפרק, הרצועות. ואני עובד כי אני רוצה בכל זאת לרכך את השריר הזה. עדיף תמיד שריר שיהיה משוחרר. עכשיו תראו חבר'ה, כף רגל, כמו שדיברנו בעבר, אין לי בעיה שמי שרוצה לעבוד, שיעבוד בישיבה, מי שרוצה לעבוד, שיעבוד בעמידה. כל הפתיחות נכנס מפה ממש, העקב, כל מה שאתם מכירים חבר'ה, כל הכניסות האלו, לוקח, מעריך פה, ואז נכנס לכל הפלקסור דיגיטורום. אוקיי? אני יכול לעשות את זה עם איזשהו סוג של הערכה פה. אני נכנס, פותח, מחבץ את השריר, ואז מעריך אותו על ידי, בזמן שאני לוחץ פה את הגידים. חבר'ה, בזמן נקעים, או אנשים שעומדים הרבה, שעושים ספורט, שהולכים הרבה, יש פעולה שנקראת סקראבינג, קלינינג. היא קשה לנו בתור מטפלים כי זה המון מאמץ לידיים שלנו. מה שאני עושה, אני פשוט נכנס פה לרצועות, יש פה את הרצועה של הדלטואית, אני פשוט נכנס, ממש משפשף את זה. ממש יושב פה, אנשים שרצים הרבה שהולכים, אני ממש יכול לעשות פה איזה 10 דקות, רבע שעה, ממש את השפשוף הזה. מאוד יעשה להם טוב. מאוד יפתח פה. אוקיי, יש לי את כל העבודה פה לתוך הגיד של הטיביאליס אנטריור. אל תשכחו את האוזניים. מה עוד? אני יכול לעבוד פה תוך כדי אקטיבציות דרך אגב, אני יכול לבקש ממנה, עכשיו אני נזכר, אני יכול לעבוד פה דרך אקטיבציות, זאת אומרת, עכשיו תעשי פלקס של הברך, פלקס של הברך בדיוק, וליישר. טוב מאוד. שוב פלקס, טוב מאוד, וליישר. אוקיי, יש לי פה קרוס פייברס עם אקטיבציות. אין לזה באמת חבר'ה, אין לזה גבול, אוקיי? דבר האחרון שנעשה, כשאני עובד על הברך, את מבינה למה דיברתי? אוקיי, אתם רואים וזה עוד... כן. אוקיי, אם אני שם את הרגל שלי, אז תראו איך זה נראה, זה מה שקורה כשאתה לא אומר גמיש. אוקיי, אתם רואים את ההבדל איך הרגל פה ואיך... אוקיי? אוקיי, עבודה על הפטלה, מה שאני עושה, אני על כל מקום שאני רוצה לעבוד, אני מזיז אותה. זאת אומרת שאם אני עובד על החלק הלטרלי, אני מושך אליי, בשביל שתהיה יותר רפואה, ואז אני אוכל להיכנס. זה על הלטרלי, זה על הדיסטלי, אני דוחף אותה לאזור שאני רוצה לעבוד
זה לצד המדיאלי, אוקיי? וזה לפרוקסימלי. פשוט אחרת הברך לא זזה. זה בעצם שפשוף? כן, אני פשוט נכנס ואני עושה איזשהו פריקשן לאזור. אבל כמובן, שוב, את זה אני עושה אחרי שעשיתי עבודה טובה על הקוואד, ובכל זאת גם עבדתי פה על הטיבליס אנטריור. למרות שהוא פחות קשור, אבל עדיין לא צריך ללמד כל הזמן. טוב, חבר'ה, התחלקנו לזוגות, התחלנו לעבוד.